בוקר טוב לכל האנשים האלימים שמעדיפים לחשמל את הכלב שלהם כי הוא אוכל להם מהפח כשהם לא בבית. אני הולך לענות על הסרטון הזה, אני הולך לשים על עצמי תוך כדי קולר חשמלי שיפעל עליי לאורך כל הזמן שאני עונה על הסרטון. אני אשים מוזיקה ברקע בזמן שאני שם את הקולר, מבטיח. עובד כרגע על עוצמה 9, כמו שאתם יכולים לראות פה על המסך. 9 דרך אגב זו עוצמה שאני עובד עם רוב הכלבים. בדרך כלל אני יוצר שם בעבודת בסיס. אין לי את הצורך לעלות הרבה מעבר לזה. כשאני לוחץ על הכפתור נדלק אור אדום על הקולר שלי. ככה תהיה לכם הוכחה שזה אכן עובד. אני אתחיל ואגיד סרטונים האלה הם עושים לי רע בלב, ובדרך כלל אני ממש משתדל לדפדף אותם הלאה ולהגיד טוב יאללה הכל בסדר, אנשים מבינים שזה שטויות, אבל באמת אני לא הצלחתי, התהפכה לי הבטן ואני אמרתי לעצמי שאני פשוט חייב לעשות על זה סרטון תגובה. זה לא רק בגלל שזה פוגע לי ולקולגות שלי בפרנסה, זה פשוט מטעה ציבור שלם תחת הפחדה איומה. אתם רוצים אלימות? מה עוד נותר להגיד? אני אומר ללכת להרדים. אני אומר ללכת להרדים בכזה צחוק ובקריזמה, ומצטייר כאילו אתה בא ואומר האנשים האלה יכולים גם להרוג כלב לכיף שלהם. זה לא מצחיק. אני לא סתם אומר זה לא מצחיק כדי להרוס לך פה פאנץ', פשוט לא צוחקים על דברים כאלה. במיוחד לא שיש בן אדם בצד השני שעובד עם כלב ואוהב אותו. ואתה סתם מנסה תחת הרבה קריזמה והומור לגבש את הקהל שלך כנגד קהילה שלמה של אנשים שאוהבים כלבים. טוב, לכל האנשים האלימים שמעדיפים לחשמל את הכלב שלהם כי הוא אוכל להם מהפח כשהם לא בבית. סך הכל ההבחנה זה שהכלב שלכם מאוד חכם. סך הכל ההבחנה היא שהכלב שלכם מאוד חכם. אם ככה, אז גם ילד שרץ אחרי כדור לתוך הכביש הוא מאוד חכם, נכון? פשוט לא מבין מה יש לכם נגד פסיכולוגיה. אני לא מבין מה יש לכם נגד מחקרים. אין לי שום דבר נגד פסיכולוגיה, להפך. בגלל זה אני משתמש בענישה חיובית, שמטרתה, בהגדרה, היא להפחית ואפילו להעלים התנהגות. לגבי עניין המחקרים, אני לא רוצה לעשות את הסרטון הזה ארוך מדי, אבל אני ממליץ מאוד לגשת לפודקאסט של איוון בלבנוב, הוא אלוף עולם פעמיים ב-IGP, ובפרק הרביעי הוא אירח את דוקטור יאן דונבר. ממליץ מאוד לשמוע את הפודקאסט הזה, הוא נוגע המון במחקרים ובחפיפה של עולם האילוף אל מול ה-Positive Dog Training, Force Free. לפני שאתם מגיבים פה את התגובות האלימות שלכם, אני מדבר מניסיון. מי שמכיר את אמא שלי, יש לי רועה גרמנית שהמצתי אותה בגיל 1.5 שנה. הכלבה נושכת, אורלית, פותרת הכל עם הפה שלה, אוכלת מהפח, רוצחת חתולים. היה עליה חנק, היה עליה חשמל, היה הכל, לא הצלחנו להגיע לכלום. אני בזבזתי את הזמן שלי והחמרתי את הבעיה. תקשיבו, אני נשבע לכם, פשוט נגמרה לי הסוללה, אבל הבנתם את הקונספט. זה קצת קשה לשמוע שאתה אומר אני מדבר מניסיון, אבל בעצם אתה אומר לא הלך לי בכלל. זה כמו להגיד אני מדבר מניסיון, אל תלכו לחדר כושר. אני הלכתי 3 שנים לחדר כושר ולא יצא מזה כלום, וגם נשבר לי הגב. כי האופציה הזאת היא כן יכולה להתקיים. אתה יכול ללכת לחדר כושר ולא יצא מזה כלום, ואתה רק תהרוס את הגוף שלך מאימון לאימון. אבל אתה צריך לעשות דברים לא נכונים בתוך החלל הזה של החדר כושר. לכן, ככל הנראה, על סמך מה שאתה אומר, למרות שהשתמשת בכלים מסוימים, אתה השתמשת בהם בצורה ממש ממש לא נכונה. זה שאנחנו אברסיביים כלפי הכלבים שלנו, לאו דווקא לוקח אותנו לאיזשהו מקום. זוכר שאמרת, מה יש לכם נגד פסיכולוגיה? אז אני לוקח את זה צעד אחד קדימה. יש את האופציה לעבוד עם ענישה חיובית. זאת אומרת, להכניס איזשהו גירוי לא נעים עבור הכלב, שהוא לאו דווקא אפילו במגע פיזי, זה יכול להיות גם מבט מסוים בעיניים, או אפילו אמירה ורבלית, ובכך להפחית התנהגות עד כדי להעלים את ההתנהגות. במידה ואנחנו ביצענו איזושהי אברסיה כלפי הכלב, אבל ההתנהגות לא הופחתה, או לחילופין נעלמה לחלוטין, ככל הנראה אנחנו סתם היינו אברסיביים כלפי הכלבים. הרבה פעמים זה אפילו בא לידי ביטוי כלחץ, שבסופו של דבר נגמר בהמשך הפעילות של הכלב בהמשך ההתנהגות, ובכך לייצר אקטיבציה לאותה התנהגות, כלומר חיזוק שלילי. אז לקח לי 3 שנים של אילוף חיובי, 3 שנים של תקשורת, של הכירת בעיות מהשורש, אבל אני חי איתה כבר 8 שנים בכיף, היא כלבה מדהימה. 3 שנים לפתור את הבעיות של הכלבה זה המון זמן. עכשיו, במידה ויש לך לקוח שבא עם אותם הבעיות, עם אותה כלבה אפילו, אוקיי? ממש כלבה זהה אחד לאחד, אותם הבעיות אומר לך תפתור לי. אתה רוצה להגיד לי ש3 שנים מהחיים שלו עומדים להיגזל על שיעור פחות או יותר פעם בחודש במקרה הטוב, ולכן הלקוח עומד לשים אצלך בממוצע משהו כמו 12,000 שקל במשך 3 השנים האלה, וזה הבעיה הקטנה של הלקוח. הבעיה הגדולה היא שהבעיה עומדת להימשך איתו במשך 3 שנים שלמות. אני מקווה שאנשים לא ייקחו ברצינות את מה שאתה אומר, כי זה שטויות מוחלטות, והיה לי באמת קשה לראות את זה. אני מאחל לך אחלה של שבוע.
ושיהיה לך בהצלחה. אתם רוצים אלימות? מה עוד נותר להגיד?